היום יהודה ומאיה קונים צעצוע חדש. הנה, הנה. טוב, נו, לא ממש חדש. איזה כיף. וואו. רכב יד שנייה, ועוד מרופא. וטרינר. בואי, חדווה. המכונית נמכרה, זהו, הולכים. כן, לחדווה מסתבר יש זמן משלה? די, די, תמשיכי. כמו שאומרים, פרה פרה. מזל שבהפניקס סמארט ביטוח לרכב יד שנייה עושים בשנייה. חדווה, עשיתי פן. בואו, למי יש ראש לביטוח? אז לפחות תבחרו חכם. מצטרפים להפניקס סמארט בדיגיטל ומקבלים ביטוח לרכב יד שנייה על המקום. חפשו הפניקס סמארט בגוגל. הפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם.